אשר תגררו אותם במועדם, וידבר משה אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, וקידשנו במצוותיו, ותיתן לנו אדוני אלינו באהבה, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום חג הסוכות הזה, ואת יום טוב מקרא הקודש הזה, ואת זמן חיטתנו באהבה, מקרא הקודש זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ומועדי קודשך בשמחה וששון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשב בסוכה. אמן. איפה המים? הוא לא שם את המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אמן ואמן. תגידי, איך גדל? כל השנים רבות בבריאות. אתה נקיס? תראה, היא דומה לרבי עכשיו. לא מקרוב, אני לא מקרוב, עיניי. דומה, דומה לעדי. הכי דומה לעדי. כן, כן. למי את רוצה להיות דומה? ללי. ללי. לעדי? לא, לעצמך. תעשי לעצמך. הנה. לא חשמי. פותח את ידיך ומגיע לכל חי רצון, נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. איפה המלח? תכף אני מביאה מים.
אותנו. אני מצלם. שנייה, מגי, רגע.